היי, אני קרן, והיום אני רוצה לעשות לכם תוכנית על אופנת חורף. אספתי הרבה דברים על זה, ואני מכינה לכם על זה כתבה בבלוג, אבל בינתיים רציתי להביא לכם כמה דוגמאות שתראו את זה באופן מוחשי. אז נכנסתי לחדר הארונות שלי, וחיפשתי שם כמה דברים שבולטים בחורף הזה ושמתאימים. אז מצאתי כמה דברים שבחורפים הקודמים קנו לי, אבל לא ממש השתמשתי בהם כי הם לא היו אז באופנה. ועכשיו אני קולטת שפתאום הדברים האלה הם אופנתיים. אז קודם כל אני ממש רוצה להראות לכם את התיק שלי, שם. תביאו את התיק שלי. אני מצטערת על הרעשים ברקע, יש לי אורחים בבית. זה התיק שלי. הוא נורא חמוד. רצועת כתף, כמובן מזיזים אותה. יש לו כל מיני קישוטים יפים פה, כאלה. והציור שלו פה זה בלרינה כזאת. הוא בצבע תכלת. היה בחנות גם כזה בצבע ורוד. זה תיק איטלקי. כל החברות שלי אהבו אותו, ועכשיו ביקשו ממני שפעם הבאה שאני אעבור בחנות הזאת אני אקנה להם וכאלה. אז עכשיו אני רוצה להציג לכם את הצבעים שלנו לחורף הזה. סגול, אבל בוהק, אדום בוהק, וכתום בוהק. אין לי כתום בוהק. וגם צהוב בוהק. בקיצור, החורף צבעים בוהקים. אין צבעים שהם קצת יותר מיושנים, כמו הצעיף הזה, את יכולה להביא לי אותו. אין צבעים כאלה, יש יותר צבעים כמו של השמלה הזאת, בוהק, וכמו של החולצה, הג'קט הזה. טוב, אז עכשיו אני מראה לכם, האופנה העיקרית של החורף הזה זה בגדי גברים. אין לי ממש בגדים כאלה פה, אבל עכשיו גם מאוד אופנתי צווארונים, ואני לא בדיוק הצלחתי למצוא צווארון כלשהו אצלי. למה צריך? אז לא הבאתי לכם, אבל מה שכן מצאתי שקשור לאופנה הזאת, זה שעכשיו צווארונים, גם צווארוני גולף, וגם צווארוני פיטר פן כאלה, וכאילו כל מיני קולרים וכאלה, זה עכשיו באופנה החורף הזה, אז החלטתי להביא לכם את זה. אז קודם כל אני רוצה להראות לכם את השמלה שלי, שהיא עם צווארון כזה. תביאי את השמלה, האדום. אז זאת בעצם שמלה, רואים, סרוגה, כזאת. היא די קצרה, את הצווארון הזה מקפלים אותו. אני אוהבת אותה כי גם הצבע שם נורא מתאים לעונה וגם הצווארון הוא נורא מתאים. היא פתוחה פה, אבל בגלל שהיא מצמר היא חמה. אז אני מראה לכם אותה. שזה בעצם ככה לובשים אותה. ארוך פה, נחמד. זה מה שכאילו באופנה עכשיו ומצאתי אצלי בארון. הדבר השני באופנה זה בגדים צבאיים. חאקי, מגפיים צבאיים, כאלה ג'קטים של קיסרים, כמו שאני אראה לכם עכשיו עם כפתורים גדולים כאלה ושתי שורות פה. אני אראה לכם את זה עכשיו. תלבשי את זה בבקשה. אני אראה לכם את זה עכשיו על העוזרת שלי. היא תכף תבוא. גם החולצה שאני לובשת, אז היא לא הכי באופנה החורף הזה, אבל אני פשוט מאוד אוהבת אותה, אז אני לובשת אותה. עוד צבע ששכחתי להזכיר, זה ורוד בוהק כזה. כפי שאמרתי, הצבעים הם בוהקים. הג'קט הזה, מה שאני מאוד אוהבת בו, אז הוא בלי קפוצ'ון, מה שאני לא אוהבת בו. אבל אפשר ללבוש אותי עם כל כובע שתרצו ולהביא מטריות, משהו שנורא חמוד.
וכשסוגרים אותו, אז בעצם החלק הזה סוגר. אוקיי, עכשיו העוזרת שלי, תסגרי בבקשה. היא תסגור את הג'קט ותבוא. תראה לכם אותו. עליה הוא נראה קצת קטן, עליי הוא בסדר. יחסית. אז עוד דבר שהפניתי מאוד החורף וזה, אני אראה לכם אותו אולי כבר. זה חוטלות. אני לא לובשת את החוטלות שלי כמו שצריך, אבל לא נורא. אוקיי, עכשיו העוזרת שלי תבוא ותדגים לכם את הטיקט הזה. רואות אותו, הוא נראה נורא צבאי כזה, במיוחד בגלל, אתם לא רואות את זה פה? תקרבי קצת. בגלל הדבר הזה פה. הוא צבאי כזה, זה מה שאני מאוד אוהבת בו. תראי אותו מאחורה גם. מאחורה הוא חלק לגמרי. והוא אמור להיות ישר, שתראה הוא קצת קטן. וגדול. בו זמנית. טוב, אז בזה אני מסיימת בעצם את התוכנית שלנו להיום. עוד דבר שמאוד מאוד יהיה מפורסם בחורף הזה, והוא גם עכשיו מפורסם, זה פפיונים. אין לי עכשיו פפיון להראות לכם אותו, אבל הם יהיו יותר מפורסמים. הטרנד של הפרחים הוא יותר קיצי ואביבי כזה, אבל אם יש לכם משהו שיש בפרחים, זה לא אומר שאתם צריכות לזרוק אותו לאיפשהו עד האביב. אתם יכולות ללבוש אותו בחורף, כי עכשיו מאוד אופנתי לשים בגדים חלקים, כמו המכנסיים שלי פה, יחד עם פסים ועם דוגמאות מעניינות. אני רוצה להראות לכם שני צעיפים שלי, שהם מאוד נחמדים. את הצעיף הזה כבר הראיתי לכם ואמרתי שהצעיף שלו בחורף לא הכי מתאים, אבל בגלל שהוא חלק, יהיה מאוד נחמד אם תשימו אותו נגיד עם צבע בוהק שהוא עם פסים או עם דוגמה כלשהי עליו, זה יראה הכי טוב שאפשר. וזה צעיף שונה, עשוי ממשי, הצעיף הקודם היה עשוי מקשמיר, שאני גם מאוד אוהבת אותו. הוא נורא מיוחד בדוגמה הזאת שלו והוא די שקוף, ולמרות שנראה ענק, הוא די דק, והוא מאוד מאוד מחמם למרות שהוא די דק וזה. אני בעצם מדברת בהפוך. אז עוד משהו שנורא אופנתי החורף הזה, זה דברים הפוכים. משהו שלא דומה זה לזה. אז בזה בעצם מסתיימת התוכנית שלנו היום, ועוזרת שהיא רוצה לעשות לכם משהו מאוד מעניין. אז עכשיו תעשי את זה. זה מה שהיא בעצם רצתה לעשות לכם, לחסות אתכם בצעיף שלי. אז נתראה בפעם הבאה, ביי!